אז מה היה לנו בשנה האחרונה בפורום קהלת? האמת שאנחנו גם קצת הופתענו מזה שהפכנו להיות מגה סלבס, עם סטוקרים ששולחים לנו מכתבי איומים ומגיעים אלינו הביתה בלי הזמנה. אתם יכולים להיות מאחורי הקלעים? אבל מכיוון שאנחנו אנשים צנועים, השתדלנו שכל הפרסום הזה לא יעלה לנו לראש, והמשכנו לעסוק בנושאים שהתקשורת המיינסטרימית לא תטרח לדווח לכם עליהם. נושאים המשפיעים על חיי היומיום של כולנו ובעלי משמעות חברתית וכלכלית עצומה. מה למשל? בתחום הכלכלי נאבקנו בחסמי היבוא שמייקרים לכולנו את החיים. ניתחנו את שוק העבודה אחרי הקורונה ופרסמנו נייר ראשון מסוגו שבוחן פשיעת הפרוטקשן לעומק. בתחום החינוך פעלנו לעידוד לימודי ליבה במגזר החרדי, סייענו במיתון תוכנית בזבזנית של חינוך חינם והמלצנו על שינויים בהסכמי המורים. בתחום החברתי פרסמנו מידעון על זכויות עובדים בשביתות ונאבקנו על זכותם של עובדי וולט לבחור כיצד יועסקו. במדיניות ציבורית פרסמנו שני מחקרים על שיפור הפיקוח הפרלמנטרי והפיקוח על התאגידים החקוקים. ובמישור הלאומי עתרנו נגד העברות כספים לרש"פ ונגד הסכם גרוע עם חיזבאללה. והרשימה עוד ארוכה. בקיצור, לא מינפנו את הפרסום כדי למכור מרצ'נדייז, אלא המשכנו ליישם רעיונות שמייצגים ומקדמים ציבורים שלמים במדינת ישראל. וכמו שאתם מנחשים, יש לנו כבר המון תוכניות לשנה הבאה. בינתיים אנחנו מאחלים שנה טובה ומתוקה לכל עם ישראל, גם לאלה שלא חושבים כמונו. שנה טובה!